טוב, אז מה קורה חברים יקרים? כאן אבי גוטמן בעוד סרטון מטורף. והיום בסרטון אני הולך לעשות לכם, אה, זה הולך להיות סרטון על מפות. אז לפני שנתחיל, אני רק רוצה לבקש מכם, בבקשה, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ואם אתם יכולים תפרסמו את הערוץ שלי כמה שיותר לכל מי שאתם יכולים. תפרסמו בלי לעצור. שההוא יפרסם ושהוא יפרסם ושהוא יפרסם. טוב, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. טוב, אז אני נכנס עכשיו ליוצר מפות, ופה יש לנו מפות כל כך מדהימות שהכנתי. אז יש לנו המפה של A, המפה של B, המפה של אבי, שזה השם שלי, ומפת עזה. תכף תראו איך הכל נראה. עשיתי 2 קרב מכריע סולו, 1 קרב מכריע בזוג ו1 שוד. עכשיו בואו ניכנס לקרב מכריע סולו המפה של אבי. בואו נראה לכם איך זה נראה. שימו לב איך המפה הזאת נראית. את האמת שזאת מפה מאוד מאוד יפה ומסודרת גם. הכל מסודר כאילו איך שזה אמור להיות. זה נראה ככה מבולגן, אבל הבלגן הזה זה הסדר. שמתי עציצים, שמתי פה מים, גם בצד השני. יש לי מלא זמן את המפה הזאת. עכשיו אנחנו נצא. אוקיי, יצאנו. עכשיו אני אראה לכם את המפה של... לא, מפת עזה זה נראה לי יהיה האחרון, כי זה הכי נראה לי מעניין. זה קרב מכריע בזוג. שימו לב, עשיתי פה משהו שונה, וזה זה. עשיתי מפה שאף אחד לא רואה את השני. אתה נכנס, אתה לא יכול לראות את השני. כשאתה נכנס לכאן, הנה פה יש לנו את העיגולים. בכוונה עשיתי שיהיה קרוב. שיתחילו את המשחק ככה קרובים, ואז ייעלמו אחד לשני. זה מה שרציתי. עכשיו אני יוצא. ועכשיו אנחנו הולכים לראות את המפה של A. המפה של A. שימו לב איך זה נראה. אז זה מפה דווקא מאוד מאוד יפה. וזה גם ממש מגניב. אז כאילו אני ממש אהבתי את זה, באמת, זה אחלה של מפה. אני אומר לכם. יפה, יפה העיצוב. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה את מפת עזה. מפה דווקא ממש מגניבה. יש לנו פה את החלק הזה, ואת החלק הזה, ואת החלק הזה, ואת החלק הזה. ופשוט לקחתי... אני יודע שבאמת עזה לא נראית ככה, אבל זה בצחוק כמובן, כן? על זה שאני קורא לזה כאילו מפת עזה. אוקיי, יש לנו פה, זה יכול להתחבר לזה. זה הצהוב לכאן. הנה הכחול הזה לכאן. שימו לב, ליד כל אחד שמתי קובייה. כאילו ליד כל כוח גם. באחרים לא שמתי רק לאיפה ששמתי את הצבעים. צהוב, ירוק, כחול ואדום. טוב, אז בואו נצא ועכשיו נבחר מפה. אני נראה לי אלך על המפה של אבי נראה לי. בואו נעשה נראה לי המפה של אבי. טוב, עכשיו אני הולך לבחור את כולם, תקשיבו, כולם שלי. בעצם אני לא חייב לבחור. לבחור בעצם זה לא חובה, אני יכול לשחק עכשיו לבד. אוקיי, אנחנו הולכים לשחק במפה של אבי, כמו שאתם רואים. בעצם אתם לא יכולים לראות.
אבל אין לי מלא גביעים, ואני... זה כאילו, אתם לא יכולים לראות את זה, הסתכלו, אתם לא תראו את זה. כמה גביעים יש לי, אבל תאמינו לי, אין לי כזה הרבה, בכלל אפילו. לעומת מה שיש לכם, אני בטוח שזה הרבה יותר הרבה. טוב, בוא נעשה עכשיו. אנחנו נשחק עם... אם ניקח את... וואי, אני לא יודע מי לקחת. אולי ניקח את סקוויק. אוקיי, נראה לי אני נשחק עם סקוויק. ועכשיו אנחנו מתחילים משחק. אוקיי, אנחנו מתחילים. זה המפה של אבי, מפה גדולה. אנחנו 10 אנשים. מעניין מי ינצח. אוי ואי. אני נפסלתי. אני לא מאמין, אני נפסלתי. זה נראה לי אני הראשון שנפסלתי. אני פשוט לא מאמין. טוב, נראה לי... אני עושה עזיבת צוות כי אני רוצה עכשיו לבחור חדש, ביוצר מפות חדש. עכשיו אנחנו הולכים לשחק קרב מכריע סולו. לא קרב מכריע סולו. זה היה מה ששיחקנו בהתחלה, קרב מכריע סולו. עכשיו השני זה קרב מכריע בזוג. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, קרב מכריע בזוג עכשיו. אני רוצה שאני אעשה... לא, את כולם, כן, את כולם. כולם עכשיו נמצאים. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אנחנו עכשיו מתחילים את המשחק. וואי, חברים, איזה לחץ, אנחנו עכשיו... אוקיי, זה בזוג, הבנתי. יש לנו עכשיו כאן זוגות. בעצם, אם הזוג עדיין חי, אז החבר בעצם חוזר לקבוצה. וכשהוא חוזר לקבוצה, אז זה כאילו, זה מצוין. כי יש חבר. הנה, החבר קבוצה חוזר. מצוין. אי אפשר לדעת איפה החברים נמצאים. אתה יכול פתאום לפגוש אותם, ואתה פשוט לא יודע מה קורה. אוקיי, אז אנחנו... וואי, הם טובים. תקשיבו, הם טובים. הם טובים. עונה. וואי, יש לנו אותו. יו, זהו, הלך. חבר שלי פה נשאר לבד. השאלה, זה בעצם, זה לא חבר, זה בוט. מה חבר? זה בוט. עכשיו בוא נראה אם הבוט יחכה לי, או שהבוט ישר יצא למלחמה נגדם. אני לחוץ, הנה אני חוזר. מצוין, אנחנו ביחד עכשיו. זה מצוין שאנחנו ביחד. זה מאוד מאוד מצוין. השארנו אותו קלוע בפנים, שזה הכי טוב, שהשארנו אותו קלוע בפנים, וגם החבר קבוצה שלו חזר, שזה הכי כאילו מלחיץ. אוקיי, כולם עכשיו, בעצם עכשיו נותרו 3 קבוצות, שהן ביחד כאילו. וואי, איזה לחץ. אני נראה לי קודם כל למלא לי את החיים. לא, אני לא מאמין. אנחנו פשוט הפסדנו. איזה בסה. אני לא מאמין. טוב, עכשיו אנחנו נעשה ביוצר המפות, נעשה את השוד, המפה של A. בואו נלחץ על זה. קרב ידידותי. זה 3 אנשים ו3 אנשים. וראיתי שפרל מאוד טוב, אז בואו ניקח אותו, ניקח את הסקין הזה, ויאללה, בחרנו. בואו נראה אם אנחנו נצליח לנצח כאן, האם נצליח או לא. וואי, איזה לחץ. וואי.
אוי ואי ווי, אני פשוט לא מאמין שזה קרה עכשיו. טוב, אני הולך לעבור אחרי שהסורגים בעצם ירדו. הופה. לא, הם לא מצליחים לעשות את זה. אם לא, אנחנו חייבים לנצח. אני הפסדתי. אז אני חייב ביחד עם הקבוצה שלי לנצח אותם. הם פשוט, תקשיבו, הבוטים האלה הם פשוט מטורפים. זה הזוי עד כמה שהם מטורפים. כאילו, איך הם מצליחים בכלל? איך? לא מאמין, אני פשוט לא מאמין. זה כבר נראה לי משהו שמעלה חיים. תן להם בפייט. אוקיי, הורדנו. נראה לי אני עשיתי להם הרבה יותר ממה שהם עשו לנו. וואי וואי וואי, הם פשוט טובים. טובים, תקשיבו. וואי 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 וואי, הם טובים. וואי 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 וואי. וואי וואי וואי, הם מנסים להוריד לנו. לא, המשחק הסתיים ואנחנו ניצחנו. טוב, טוב. עכשיו יש לנו משחק אחרון ביוצר מפות, מפת עזה, וכאן אנחנו נסיים. אז מי נבחר אחרון? יאללה, נלך על באז. יאללה, ניקח אותו. יאללה, התחלתי. בוא נראה מי ינצח עכשיו. וואי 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 וואי, בוא נראה מי ינצח. בוא נראה. אוקיי, פה עכשיו זה מפה נראה לי לבד. זה מפה לבד. ככה, לא! וגם בזה הפסדתי. תקשיבו, זה היה ממש מהיר. זה פשוט הזוי מה שהולך פה. זה היה כזה מהיר. אני לא ציפיתי לזה. טוב חברים יקרים, אז זה היה הסרטון להיום. אני ממש ממש מקווה שנהנתם. אני מאוד מאוד נהניתי. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.